Chique. Ei. Mas qual é, Valvula? מה קורה? מה קורה? חלב? היי, איציק! בא ומתנגש. איציק, די. מעניין איציק? אמי בת 4.5 חודשים. לפני 4 ימים התחילה להתגלגל מהגב לבטן. היום היא אלופת הגלגולים. בעיקר מהגב לבטן. מהבטן לגב היא קצת לא בעניין של מהבטן לגב. זהו, זה הבלוג שלנו להיום, ה-15 בינואר. צ'יקי טיקי, תגידי שלום. כן.